פאקט מאוד מעניין של שוטר נותן מדבקה למפגינה. אני לא אתן לאף שוטר לפגוע בילדים שלנו. אז אתה בעצם השוטר הכי ידידותי שהכרתי פה. אני רגיל לראות שהם מרביצים לכל המפגינים. אנחנו משנים קצת את סדר היום הציבורי. רגע, רק שנייה. שלום, כן, אני מדבר כאן עם מישהו עם לב זהב, אני מתעכב, רגע, אני כבר מגיע. יש לי גם דוחות, דין וחשבון על אהבה. איך קוראים לך? אורן. אורן, מה המצב של אהבה אצלך? חסרה לי. לי אהבה. בדוח אנו כותבים, בקרוב אהבה תתמלא, והחיסרון יוביל להתרחבות עצומה. מעל ומעבר למצופה. על החתום, השוטר. אז אולי